מה העניינים? מה איתך? ברוך השם. נתחיל? כן, יאללה. הכל בסדר? מרגיש טוב? כן, מעולה. אוקיי, אז ככה. סיימנו את חוברת 6, נכון? כן. היום נראה לי שאנחנו נסיים את הכל בעזרת השם. אז בואו נראה שנייה. אה, משפט דמואבר, אתה זוכר שאפשר להכניס את החזקה פנימה? מה? משפט מה? משפט דמואבר, מה הוא אומר? נניח, אם יש לי... רק ש... לא, לא רואה, אתה לא כן, משקף. כן, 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 אני שם לב, אני רואה. אה, אני רק רוצה שנייה לעשות שיתוף. אוקיי. מי נכנס אלינו? מאיה. מאיה, מה העניינים? מה איתך? ברוך השם, בסדר גמור. יאללה, את מוכנה? לשיעור? כן? כן, נראה לי. את רוצה, למה בגלל זה את חוסר רוצה, אכפתיות? רוצה לחשוב על זה, מאיה? לא, תקשיב, הרגע חזרתי מבית ספר. יואו. על מה השאירו אותך? באיזה מגמה? זה לא מגמה, זה לא מגמה, הוסיפו לנו עוד שעה היום. למה? אז מה תבוא קרה? הלב. מה קרה? לא יודע, הם אנשים רעים. שמתי לפני שעתיים. טוב, נו, ביי. טוב, לא, אני לא מבין מה יש להוסיף שם, מה אתם בפיגור של חומר, אתם, מה הסיפור? אשכרה, באיזה מקצוע בכלל? לא, הזיזו כאילו שעות. יום אחד עכשיו אני מתחילה ב9 והוסיפו שעה להיום. לא שינו לי כלום. קבוע, קבוע. בסדר, לא, הבנתי. לא. טוב, אז בואו נראה, תסתכלו. אמרו לנו ככה, נניח תרגיל 7. משפט דמואבר אומר שאם יש לכם שורש 3 סיס 22 וחצי, כל זה בשמינית, אז אפשר להכניס את השמונה לפה, לרשום שורש 3 בשמינית, ולציס להכניס לתוך הזווית, להכפיל את הזווית. בסדר עד לכאן? אוקיי. למדתם את זה בכיתה כבר? לא. לא. למה זה הגיוני גם? תסתכלו משהו קטן. אם אני אומר לכם 2 סיס 30 בשלישית, נכון שזה כמו לרשום 2 סיס 30, 2 סיס 30 ו-2 סיס 30, נכון? כן, אז 2 כפול 2 כפול 2, זה ברור שזה 2 בשלישית. ומה אני עושה בין הזוויות? מחבר. מחבר, לכן זה סיס 3 כפול 30. מובן למה זה ככה? כן. יופי. אוקיי, בואו נתקדם. למה אני צריך את זה? כי אם אני עכשיו אומר לכם את הדבר הזה, נניח, אני אומר לכם לעשות את זה, אוקיי? איך אפשר לעשות? רגע, שנייה, אני רוצה מחשבון. יש. איך אפשר לעשות בחזקת מינוס 25? אתה מכפיל את זה, אתה מכפיל את זה במינוס 25. לא. לא, אתה מעביר את זה לצורה הקוטבית קודם? בדיוק, אני אומר, הרדיוס מהו? הוא שורש של רבע ועוד שלושת רבעי, אז הרדיוס יוצא אחד. טנגנס, נשים את זה עם ה-X בריבוע ו-Y בריבוע? כן. עכשיו אתה גם מתחיל, אתה תתחיל להבין עכשיו בעצם מתי אני משתמש בצורה הזו ומתי אני משתמש בצורה הזו. כלומר, אם אתה צריך לעשות חזקה, אוקיי, אז אבל למה? מי אמר לך שזה כאילו, מה אתה מנסה לחשב פה? הנה, תסתכל. אז קודם כל אני מעביר את זה לצורה הזאת, נכון? חיפשנו את הרדיוס, הרדיוס הוא 1, נכון? אוקיי, אבל למה זה מה שצריך לעשות קודם? לא שומע אותך. למה זה מה שצריך לעשות? כי איך תעלה בחזקת מינוס 25? מילא, בריבוע אני מבין. אתה זוכר שהיה פעמים שעשינו כזה דבר? שהיה לנו למנך 1 ועוד i בעשירית, אמרנו שזה 1 ועוד i בריבוע בחמישית, נכון? כן. אבל זה רק על 1 ועוד i, כי רק 1 ועוד i, או 1 פחות i, נהיים יפים כאלה. הם הופכים לשתי i, נכון? אוקיי.
אבל מה קורה אם יש לך מספר אחר? אז אתה הופך אותו ל-CC, צריך להוסיף פה 180 או לא צריך להוסיף 180? צריך, כי זה שלילי. בדיוק, צריך 180 מעלות, כי המקדם של X הוא שלילי, אז יוצא לנו שאלפא שווה ל-120, אז מה המספר שלנו? 1 בסיס 120 בחזקת מינוס 25. עכשיו אין לי בעיה להכניס את החזקת פנימה, בסיס של 120 בחזקת 120 כפול מינוס 25, בסדר? תראה, אתה יכול להזכיר איך אני מחשב את המינוס 60 פלוס 180K? אני עושה שיפט. מה? עשינו שיפט, קיבלנו 60, נכון? אוקיי. השאלה אם צריך להוסיף 180 או לא, רשום לך בוורוד, בגלל שה-X הוא שלילי, אז צריך להוסיף 180. לא, אוקיי, אני דיברתי על כאילו, למה הזווית זה 120. מינוס 60 ועוד 180. אני שם ב-K1, אני צריך אה, להוסיף. והקל תמיד אחד? כן, ה-K הוא רק יכול להיות 180. זה או 180 או לא 180. אוקיי. או שאתה צריך להוסיף או שאתה לא צריך להוסיף. הכל אז רגע, אז למה מוסיפים K אחרי ה-180? זה או כאילו, את צודקת. או 1 או 0? כן, אוקיי. כי תראי, כי זה הפתרון של טנגנס, ככה הפתרון של טנגנס, 180K. גם יכלת לשים 2, 3, 4, 5. אבל K1 או K0 ייתנו לך את הפתרון המתאים, כי זה כל 180, פעם אחת פתרון מתאים, אם תעשי K2 זה יהיה לא מתאים, כי זה כמו 360, נכון? אם את שמה כן, ב-K2, מה זה אומר? שהוספת 360 מעלות, נכון? כן, זה כאילו מבטל את זה כזה. זה מבטל את הפעולה, בדיוק. אז K צריך להיות או 1 או כלום. עכשיו אני יכול לעשות 120 כפול מינוס 25, נכון? מינוס 25, יוצא מינוס 3,000, C של מינוס 3,000. עכשיו אפשר להוריד הרבה פעמים 360K, נכון? בסדר? איך אני יודע כמה פעמים להוריד? אני יכול לעשות, תסתכלו, 3,000 לחלק ל-360, אני מחלק רגע ל-360, אני רואה שיוצא לי 8.3. אם תעשו 8 כפול 360 זה ייתן לכם את הכי קרוב. 8 כפול 360 זה 2,880. זאת אומרת, מה אני יכול לעשות? להוריד מהזווית או להוסיף לה 2,800, סליחה, 2,880. אני יכול להוסיף לה או להוריד 2,880, פה אני עדיף להוסיף 2,880, אז יוצא סיס מינוס 120. כולם מבינים איך הגענו לזה? כן? אתם איתי? זה קצת בלבל האמת. מה זאת אומרת? אתה לא מתורגל? אתה לא יודע לעשות את כל זה? עשינו את זה אני כבר יודע, 1,000 פעמים. את החלק שאחרי. מה, להכפיל 120 כפול מינוס 25? קח מחשבון. לא, תעשה אבל 120 למה... כפול מינוס 25 במחשבון, אין בעיה. אוקיי, ולמה עשית את הקודם, כאילו, הוספת את ה-2800? אני אומר, אתה רוצה להוריד, אתה יכול להוריד 360, ואז עוד פעם 360, ואז עוד פעם 360, נכון? כן, אבל אתה יכול פשוט לחלק בתור פוזיטיב. אתה לא יכול לחלק בסדר, אבל אם אתה מחלק ל-360, לא בטוח שזה מתחלק. אז זה מה שעשיתי, אתה רואה מה עשיתי? חילקתי ל-360, מה יצא לי? אוקיי, 8.3, נכון? כן. מה זה אומר? 8 פעמים זה נכנס בדיוק, לכן 8 פעמים 360 אתה יכול להוריד או להחסיר. הבנת? אוקיי, ואז כשאתה מוסיף את זה, מינוס 120, ומה עכשיו? זהו, הנה, הפכנו את אז זה המספר, התשובה של זה בחזקת מינוס 25, זה סיס מינוס 120. זהו, זה המספר. ולמה התשובה לא הייתה סיס מינוס 3,000, כאילו, למה... אין למה בעיה, זה אתה יכול ככה? להשאיר, אבל זה כמו שאתה תגיד כזה דבר, זה כמו שאתה תשאיר, יצא לך למורה, x שווה ל-2,222 כפול 8.7. ככה אתה משאיר למורה או שאתה עובד קצת לעשות את זה יותר יפה? אוקיי.
אתה לא משאיר, מה יעזור לך? תקשיב, אני אגיד לך ביותר מזה. אתה יכול לצייר לי את סיס, אתה יכול לצייר לי את סיס מינוס 3,000? אתה יכול לצייר אותו או לא? לא. אבל את סיס מינוס 120, אתה יכול לצייר? אם אני עושה פה עיגול, ואנחנו יודעים שהרדיוס כמה יצא לנו? 1, נכון? עוד. כן. אז אני יכול לעשות מינוס 120, זה הקו הזה, הנה מינוס 120 מעלות, וזה 1, הנה ציירנו את הסיס מינוס 120. אבל את סיס 3,000, מינוס 3,000 אתה לא יכול לעשות, נכון? כן. בסדר, אז זה הדרך שאתם צריכים לעשות, אז תקחו לכם פה זה, הנה תרגיל אחד כזה, אוקיי? תעשו אותו לבד, מספיק לעשות תרגיל אחד, ואפשר להתקדם. עכשיו אומרים לנו, מצא הצגה קוטבית. מה זה אומר הצגה קוטבית? XY. איך? XYI. X ועוד YI. יפה, אז יאללה, מה נעשה? בואו נעשה את זה. תראו, אם אני עושה נניח את זה, ערך מוחלט של Z גג בשביעית חלקי Z בשישית כפול Z גג בשלישית. אבל כן. ערך מוחלט של הצמוד של Z, זה לא פשוט Z רגיל. בואו נדבר על זה עכשיו, בסדר? אם Z שווה X ועוד YI, Z הצמוד שווה X פחות YI, נכון? בסדר עד לכאן? כן. מה אני אשים פה? X ועוד YI? זה יעזור לי אם אני אעשה X ועוד YI בשביעית? אני יכול לעשות את זה או לא? לא. לא. אבל אתה יכול לעשות בריבוע. זה לא יעזור לי אם אני אעשה בריבוע, גם אם זה היה בשמינית, כי X ועוד YI בריבוע זה כבר יותר מ3 איברים, ואם אני צריך להעלות את זה עוד אני לא אצליח, רק 1 ועוד I או 1 פחות I אתה יכול. אתה מבין? אוקיי. כן. אוקיי, אז עכשיו, ה-Z גם יכול להיות מה? R סיס אלפא, ו-Z גג גם יכול להיות R סיס מינוס אלפא. עד לכאן בסדר? ערך מוחלט של Z זה מה? זה שורש של X בריבוע ועוד Y בריבוע, וזה גם R, זה הרדיוס. עד לכאן מובן? כן. יופי. ערך מוחלט של Z גג זה גם נותן לי מה? שורש של X בריבוע ועוד Y בריבוע, זה גם הרדיוס. בעצם ערך מוחלט של מספר מרוכב זה הרדיוס שלו. אז אם עכשיו אני אעשה פה את זה, מה זה ערך מוחלט של Z גג? אם Z, נכון, אם Z שווה ל-R סיס אלפא. אז פה מה זה? זה R, נכון? בשביעית. ערך מוחלט של Z אמרנו שזה R, נכון? אז זה R בשביעית, נכון? רגע, לא של Z צמוד, נכון? גם, כי מה זה משנה הצמוד? עדיין אתה עושה ממשי בריבוע ועוד מדומה בריבוע, נכון? טוב. מה זה למטה? למטה אני יכול להגיד שזה R סיס אלפא בשישית כפול R סיס מינוס אלפא בשלישית. עד לכאן מובן? כן. יופי, בוא נעשה את הלמטה רגע. יוצא לנו למטה, אני רק עושה את הלמטה. 4 שישית כפול מה? סיס של? אלפא פלוס 6. 6 אלפא, כפל. כן. כן. כפול 4 שלישית, סיס מינוס 3 אלפא. 4 שישית כפול 4 שלישית זה? 4 תשיעית. 4 תשיעית. סיס כפול סיס. לא אמרנו שאת הזוויות מחברים? נכון? אוקיי. אז חיברתי. 6 אלפא ועוד מינוס 3 אלפא זה 3 אלפא. 6 פחות 3. כלומר יוצא לנו פה 4 שביעית חלקי 4 תשיעית סיס 3 אלפא. עד לכאן מובן מה עשינו? ועכשיו אפשר להפיל חלק מהאר. עכשיו אפשר להפיל חלק מהאר, אז זה נופל אם זה נשאר בריבוע, אבל עדיין אני רוצה שיהיה מה? עדיין אני רוצה שיהיה לא 1 חלקי, 1 חלקי זה לא נקרא, אז אני יכול להגיד ככה, 1 חלקי
4 ריבוע כפול. במקום 1, מה אני יכול לרשום? סיס 0, מסכימים? נכון? לפי המעגל מה אמרנו? 1i מינוס 1 מינוס i, נכון? כן. תדעו לכם, מי שלא יתרגל, כל זה על הפרש, תדעו לכם. כאילו, אני מזכיר לכם עוד פעם, כל מה שאנחנו עושים הוא לא שווה כלום אם אתם לא מתרגלים, כי בתרגילי בגרות אתם לא תצליחו אף תרגיל. אוקיי? כי זה ערבוב של הכל ביחד, וצריך לדעת איך להיות מתוקתקים בזה. לא, אף אחד לא ילחש לכם מה לעשות. ואז מה יוצא לנו? 1 חלקי 4 ריבוע, סיס מינוס 3 אלפא. הנה, הפכנו את המספר הזה למספר מרוכב. למה אתה יכול להכפיל ב1 חלקי 4 ריבוע? זה מספר, נכון? כן, אם אני אומר לך חצי x, מה את יכולה להגיד? את יכולה להגיד שזה חצי כפול 1 חלקי x? כן. כן, אז אני יכול, אין בעיה לעשות את זה, כי זה מספר. ושמת את הסיס 0 פשוט. אוקיי, אבל אמרו לך, איך? הסיס 0 זה כאילו ה1 חלקי פשוט? סיס 0, כן, האחד זה סיס 0, את האחד הפכנו לסיס 0, ואת זה העתקנו, ואז החסרנו זוויות. לא, כותבית זה, יש לנו, כותבית זה זה עוד לא תשובה. טריגונומטרי. מה? זה עוד לא תשובה, כותבית זה לא x פלוס yi. לא, זה אלגברית. אז כותבית זה ככה? כן. בסדר? מתי אתם הצטרפתם? באיזה שלב? ראיתם את הדמואבר? כל השאר? את מה? את משפט דמואבר, ראיתם שעשינו את החזקות והכל? כן, ראיתי שאתה, אם יש עכשיו בחזקה, אתה שם את החזקה בר ומכפיל את הזווית. נכון. לי, את ראית את מה שעשינו פה? כן, ראיתי. אוקיי. עכשיו, אז למה אני צריך את הדבר הזה? את הדבר הזה אני צריך, כל פעם שיש לי חזקות, ברור שזה מה שאני אעשה. אם יש לי חזקות, אני הולך לעשות את הדבר הזה בדיוק. אוקיי? אז הנה, יש לכם פה שני תרגילים, תפתרו אותם. עכשיו תסתכלו למה זה חשוב. זוכרים שסדרה הנדסית מקודם, יכלנו לעשות רק כשהיה לנו אחד ועוד i ואחד פחות i. עכשיו אני לא תלוי בכלום. תראו, למשל, אומרים לנו בסדרה הנדסית, נתון a1 שווה לזה, a2 שווה לזה. מה אני יכול למצוא, אם יש לי 1 ו-a2? את ה-Q. את ה-q, ה-q זה a2 חלקי 1, 1 ועוד 3i, שורש 3i, חלקי 4i. תקשיבו, הפוך. מה? הפוך? A2 חלקי 1 זה 4i לחלק. אז זה 4i חלקי 1 ועוד שורש 3i. תראו, אני יכול להכפיל בצמוד, נכון? אתה צריך. נכון, אבל תראי מה קורה בסעיף ב', אני צריך מה? למצוא את האיבר העשירי. מה זה האיבר העשירי? A10 זה A1 קיוב שיט. אתם רואים שהולך להיות פה חזקות? אם הולך להיות חזקות, ממילא אני אצטרך להפוך את זה למה? לטריגונומטרית, נכון? כי אחרת אני לא יכול לעשות חזקות, נכון? נכון. אז כבר מעכשיו, במקום לעשות צמוד והכל, אני אומר ככה, מה זה 4i? 4i. אתם זוכרים ש-i, מה זה i? קוסינוס. זה סיס 90, נכון? אנחנו יודעים שיש לנו את המעגל 1i מינוס 1 מינוס i. אז 4i זה 4 סיס 90. אז פה אני יכול לרשום 4 סיס 90. ו1 ועוד שורש 3i, הרדיוס שווה לשורש של 1 ועוד 3, שזה 2, וטנגנס הזווית שווה לשורש 3, אוקיי? טנגנס של שורש 3 זה 60, אז יוצא אלפא שווה ל-60. צריך להוסיף 180 או לא? לא. לא צריך להוסיף 180, אז המספר יצא לנו 2 סיס של 60. אז 2 סיס של 60. כלומר, בסוף מה יצא לנו? 2 סיס 30, זה ה-Q.
אז אם עכשיו אני שואל אתכם מה זה A10, שזה A1Q בתשיעית, אוקיי? A1 זה 2 בסיס 60, נכון? כן? כולם רואים שזה A1 שלנו? כן, ו-Q זה 2 בסיס 30, ויש לנו בתשיעית. אז בואו נכניס את זה פנימה, יוצא לנו 2 בתשיעית, בסיס 270. ואז אם אני פותח אצלנו 2 בעשירית, בסיס 330. הולך למחשבון, עושה כמה זה 2 בחזקת 10, 1024, ומ-330 אני יכול להוריד 360, זה יותר יפה. אז בסיס של מינוס 30, הנה האיבר העשירי. בסדר עד לכאן? כן. אוקיי, אז זה סעיף אחד. בואו נתקדם לסעיף השני. הסעיף השני אומר לנו שצריך להוכיח שבלה בלה בלה. אתם רואים את כל הדבר הזה? יאללה, מי יש לו רעיון מה אני עושה? צריך להוכיח שצד שמאל שווה לצד ימין. האיבר השלישי. איך? את האיבר השלישי. בוא נתחיל, בוא נתחיל, מה זה? את צודקת, זה 1 ועוד שורש 3. אבל הנתונים. A1. מה זה A1 אמרנו? 2 סיס 60. נכון. A1 זה 2 בסיס 60. A2 מה זה? 4 סיס 90. 4 בסיס 90. תראו, A3 זה כמו להגיד A2 כפול Q, נכון? כן. גם אפשר להגיד A1Q בריבוע, אבל אפשר להגיד A2 כפול Q. A2 אני יודע מה הוא. 4 בסיס 90. ה-Q אני יודע מה הוא. 2 בסיס 30. אז אם אני מכפיל ביניהם, מה יוצא לנו? 8 סיס 120. בדיוק, 8 סיס 120. זה A3. כל זה בחזקת שתיהן. מה עכשיו עושים? רגע, כפל אפשר אני לחבר. יכולה לחלק עושים את זה את זה? בריבוע ואז עושים בחזקת n. לא, לא, בוא עוד לא, נחבר עוד קודם. לא. תסתום קודם כל את הסוגריים. 2 כפול 4 כפול 8 זה 64. חבר את הזוויות. 150, 270. אוקיי? כל זה בחזקת שתיהן. תגידו, סיס 270 הוא מיוחד לכם או לא? לא. לי כן. למה? לי כן. הוא כן. הוא מינוס i. אני רואה שהוא מינוס i. 64 כפול מינוס i. עכשיו מה נעשה? תכניס את בריבוע. מעלים בריבוע ואז עכשיו גם נעשה את הבריבוע בדיוק. 64 מינוס i בריבוע בחזקת בחזקת n. n. אז יוצא 4096 מינוס בחזקת n. אתם יודעים, סיימנו. בסדר? כן. עשו לכם תרגיל אחד של זה, של סדרות. עוד תרגיל של סדרות. את זה. אוקיי. בואו נעשה את 54 רגע ביחד, ונוכל לעבור לדבר הבא. אוקיי. אומרים לנו בתרגיל הזה, A1 שווה שורש 3 מינוס I. רגע, סליחה. A1 שווה לשורש 3 מינוס I.
A2 שווה למינוס 2 ועוד 2 שורש 3i. דרך אגב, עבדו איתכם אתם יודעים שכאילו אפשר לחלק שאפשר לחלק משוואות, מה זאת אומרת? כאילו בסדרה הנדסית, אני יכול לחלק משוואות. במקום להחסיר או לבודד משוואות, אני יכול לחלק משוואות. אוקיי? למשל, תסתכלו, סתם אני אומר, אם A3 שווה 6, מה זה אומר? A1 קיוב בריבוע שווה 6, ועכשיו אני אומר לכם ש-A5 שווה ל... רק שנייה, A5, אני אתן לכם סתם, אני לא שווה 2. אז מה אני יודע? ש-A1 קיוב ברביעית שווה 2. עד לכאן בסדר? תראו מה קורה אם אני מחלק משוואות. אם אני רושם A1 קיוב בריבוע חלקי A1 קיוב ברביעית, 6 חלקי 2. מה קורה? ה-A1 נופל, יוצא לי 1 חלקי קיוב בריבוע שווה 3, קיוב בריבוע שווה שליש, ואני יכול להוציא שורש. הבנתם שבסדרה הנדסית אפשר לחלק משוואות. מובן? כן? כן. אתם רואים, זה פותר. למה זה פותר? כי נופלים לי דברים, מצטמצמים לי דברים. אז תזכרו שזה כלל, בסדרה הנדסית אפשר לחלק משוואות. בסדר? בואו נסתכל רגע על התרגיל הזה, וגם אני צריך להגיד לכם עליו משהו. אם A1, A2, A3 זה 3 איברים עוקבים בהנדסית, אז מה אני יכול לדעת? A3 לחלק ל-A2 שווה ל-A2 חלקי 1. בדיוק, אני יכול להגיד ש-A3 חלקי A2 שווה ל-A2 חלקי 1. אז אם אני צריך לפתור את תרגיל 53, אז זה מה שאני אעשה, נכון? כולם רואים? יש לי A1, A2, A3, ואז אני יכול לעשות את זה. תתרגלו, אתם צריכים לתרגל את הדברים האלה. חשוב שתתרגלו מאוד מאוד. בסדרה הנדסית. דרך אגב, תקשיבו, אני בדיוק 2 שיעורים אחורה איתכם, לעומת הקבוצה של האולפנה, יש לי 2 קבוצות של אולפנה 5 יחידות, וסיימנו את החומר, אחרי זה עשינו 2 שיעורים על תרגילי בגרות, וסיימנו את החומר. אבל הם מתוקתקים, הם כאילו חזקים מאוד בכללים. תהיו חזקים בכללים, תגיעו לבגרויות, נוכל לתקתק את הבגרויות ב2-3 שיעורים, לגמור את כל הבגרויות, כי הבגרויות זה, כל תרגיל הוא שונה מהשני, עד שזה מתחיל להיות דומה. ותכל'ס זה מאוד קל, כאילו זה החומר שהוא נחשב הכי קל. ברגע שאתה טיפה שולט באלגברה, אז הכל נהיה לך קל. אז תראו, נתון A2 ו-A1, אז מה זה אומר לי? מה אני יכול למצוא אם אני רוצה? את ה-Q. את ה-Q אני יכול למצוא אם אני רוצה. אמרו לנו ש-AN שווה 512i. מה זה AN? מספר רנדומלי בסדרה. מה זה אבל? מספר בסדרה. אוקיי, הלאה. A8 זה A1Q בשביעית, נכון? כן. אז זה 1 100 Q זה בחזקת N+1. A1Q בתשיעית. A יוסי, מה זה? A1Q בחזקת מה? בחזקת? אוקיי. יאללה, בוא נמשיך. A6, מה זה A6? A1 כפול Q Q5. 5. A127, מה זה? A1Q? 126. אז מה הפעולה שאת עושה? תמיד מעתיקה את זה ומורידה ממנו 1, נכון? כן, זה מה שאמרתי. לא שמענו, אבל מה זה A יוסי? A1Q? יוסי -1. יופי. ואם אני אומר לכם AN, מה זה? A1 QN -1. N-1. זה אתם צריכים לעשות את זה בצורה אוטומטית. אז עכשיו אני יכול מה?
אני אמור למצוא את A1, ואני אמור למצוא את Q מינוס את Q. ברור שאני אהפוך אותם לציסים, למה? כי הולך להיות לי חזקות וכל זה, אז זה לא יעזור לי אם זה לא יהיה ציסים. אז פה הרדיוס שלנו שווה לשורש של 4, שזה 2, טנגנס הזווית שווה למינוס 1 חלקי שורש 3, שזה מינוס 60, צריך להוסיף 180? לא. לא, אז זה 2 סיס של מינוס 60, A2 זה יוצא, המספר הזה קודם כל, מהו? בוא נהפוך אותו לציסי, זה יוצא לנו הרדיוס שווה לשורש של 4 ועוד 12 זה יוצא 4, וטנגנס הזווית יוצא לי מינוס שורש 3, בסדר? כן, עשיתי כבר חלקי, בסדר? רגע, משהו קטן שאני רוצה לבדוק. מינוס 1 לחלק לשורש 3. אוקיי. טעות שלי פה, הזווית היא מינוס 30, בסדר? הזווית פה היא מינוס 30. בקודם. מינוס 30. תעצרו אותי אם אתם לא מבינים. פה יוצא מינוס 60. מינוס 60, ועוד, צריך להוסיף 180? כן. כן, אז ועוד 180 שזה יוצא 240, אז המספר שלנו הוא 4 ציס A2. לא 240. מה? 120. 120, צודקת, תודה. 120. אז המספר הוא 4 סיס 120, נכון? עכשיו אני יכול למצוא את Q. Q זה 2 חלקי 1, שזה 4 סיס 120 חלקי 2 סיס מינוס 30. שזה יוצא 2 סיס של 140. לא, 150. 100, זה לא לחסר אותם וזה מינוס מינוס. 150. 2 סיס 150. כלומר, בוא נציב עכשיו פה A1, מה זה? 2 סיס מינוס 30. 2 סיס של מינוס 30. ה-Q שלנו זה 2 סיס 150 בחזקת n מינוס 1. בסדר עד לכאן? מה אני עושה? אתה צריך לכתוב I רגע ב-512. כן. עכשיו זה בחזקת, אז אתה צריך להכניס את זה. כן, אתם זוכרים אבל כשהתחלנו את השנה אמרנו ש3 בחזקת x ועוד 3 בחזקת x ועוד 2 אמרנו שיש חיבור, אז זה אומר שיהיה כפל, נכון? כן. ואם היה לנו 3 בחזקת x מינוס 2 אז אמרנו שזה יהיה חילוק, נכון? נכון? כן. לא מתאים לי ה-n מינוס 1, אני רוצה לפרק אותו. אני יכול להגיד שזה 2 סיס של מינוס 30, כפול מה? 2 סיס 150 בחזקת n, ומה אומר המינוס? לחלק. לחלק 2 סיס 150. כולם הבינו מה עשינו? יש מישהו שלא הבין? אני איך? לא הבנתי. את מה לא הבנת? את המינוס? כן. המינוס זה לחלק, אתה רואה? מה זאת אומרת? מינוס אומר, את זה תעשה בחזקת זה, את זה תעשה בחזקת זה, רק למטה. אם יש מינוס, תשים אותו במכנה. אוקיי, ואם הפלוס היה כאילו כפל וכזה? אם היה פלוס, הוא היה פה בכפל, כאילו ככה. אוקיי. בסדר? אוקיי, ואז מה אני יכול לעשות? זה נופל עם זה. מה עם אלה? אפשר לטפל בהם? אם יש חילוק, מה אני יכול לעשות? מינוס, אתה יכול לעשות חיסור. סיס של מינוס 180, נכון? עד לכאן מובן מה עשינו? אני לא כל כך הבנתי איך אתה יכול לבחור במה לחלק. אתה יכול לבחור לחלק רק באיבר אחד, לא בשניהם?
2 כפול x חלקי 2. אני יכול לחלק את זה עם זה? כן. אז ברור שכן. זה צמצום, מה זה? אני אבחר את מה לחלק, נכון? תראי, אם יש לך כזה דבר 2 כפול 6 כפול x חלקי 2, אני יכול לחלק את ה-6 עם ה-2, להחליט שרק אותו אני מחלק, ואז ממשיך. אני יכול גם לחלק את ה-2 עם ה-2, בסדר? כן. יאללה, מה זה ציס של מינוס 180? זה גם מוכר לנו, ציס של מינוס 180. זה -1. זה מינוס 1. זאת אומרת, כל הסיפור פה נהיה לנו, כל המספר הזה הוא נהיה מה? הוא נהיה מינוס, זה מינוס 1, וכאן נהיה לנו 2 בחזקת n, סיס 150 n, נכון? כן. יופי. אז אם אני צריך להכפיל את זה כפול מינוס 1, כל זה מינוס 1, אז מה נהיה לנו בסוף? נהיה לנו בסוף מינוס, אוקיי, עוד רגע, אני לא רוצה להראות לכם. הלאה, איך אני ממשיך את התרגיל? זה צריך להיות שווה ל-512i. 512i אני יכול גם כן לעשות איתו משהו? אפשר להפוך אותו לציסי? כן. 512 סיס 90. 90, נכון? כן. יופי. מה עם המינוס 1 הזה? תס- המינוס 1 אמרנו שזה ציס של מה? מינוס אתה 180. מכפיל את זה. איך? זה בכפל. נכון, זה בכפל. אז אולי לא כל כך טוב עשיתי שזה. אולי לא כל כך טוב עשיתי שהפכתי אותו למינוס 1, כי תראו מה קורה, אני אראה לכם מה הרעיון, בסדר? תסתכלו ואז תבינו. סיס של מינוס 180. אני יכול לחבר את זה עם זה? כן. כן, נכון? אז יוצא לנו מה? סיס 2 בחזקת n, סיס של 150n פחות 180, נכון? כן. עכשיו תראו, זה קצת חידוש, אבל ככה פותרים. שיש לי משהו כפול סיסי שווה למשהו כפול סיסי, אז אני יכול להגיד ש2 בחזקת n שווה 512, וציס של 150n פחות 180, ציס של 150n פחות 180 שווה לציס 90. ממשי וממשי ומדומה ומדומה כאילו. זה לא בדיוק, כי הוא כולל בפנים גם מה? ממשי ומדומה, את רואה? כן. אבל שיש לך מספר כפול ציס שווה למספר כפול ציס, ברור שהמספר שווה למספר והציס שווה לציס, נכון? כן. ואז אני יכול לגעת כאן, n שווה ללן של 512 חלקי לן 2, זה יוצא 9, אוקיי? עכשיו תסתכלו, כשפותרים כזה דבר, אתם לא צריכים עכשיו, כי מצאנו את ה-n, אבל כשמשווים ציס לציס, זה מאוד חשוב. אני אמור לרשום ככה, אני אמור לרשום שזה שווה לזה, ועוד 360K. נכון? למה? כי מה המחזוריות של סינוס וקוסינוס? 360. 360. בסדר? אז כשאני משווה בין שני דברים כאלה, אני צריך להגיד 150n פחות 180 שווה 90 ועוד 360K. ועכשיו אני יכול לשים ב-K1, ב-K2, עד שיצא לי מספר, או מינוס וכן הלאה. אבל לא צריך, כבר מצאנו את ה-N. מובן? כן. אמיר, אתה אמרת טן או לן? לן. איך זה זה למד הפך בחומרים להיות לן? קודמים, נכון? שרוצים לגלות חזקה עושים לן, נכון? כן. אוקיי. אז ככה. איך נראה לכם החומר הזה? מסובך. מסובך. סימן שמה צריך לעשות? איגוד. להתחיל לתרגל. אז אתם רואים, זה מתחיל לבנות דבר על דבר. גם פה, שאני ארצה לעשות את זה, מה אני אעשה?
בואו ננסה בשתי דקות שיש לנו. את זה אני יכול להפוך לציסי, נכון? הרדיוס שווה 1 אם תעשו, הרדיוס יוצא פה 1, טנגנס הזווית יוצא לשורש 3 חלקי 2 חלקי חצי יוצא שורש 3, בסדר? שזה אומר 60, אז יוצא לנו שהמספר הזה הוא ציס 60, כי לא אוקיי? מוסיפים 180, נכון? איך? לא מוסיפים 180. נכון. ופה יצא לנו מהמספר הזה, יוצא לנו ציס של מינוס 60. עכשיו תראו מה קורה, יוצא פה ככה, ציס של 60 בחזקת n, ועוד ציס של מינוס 60 בחזקת n. אומרים, תוכיח שהמספר הזה הוא ממשי. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול להכניס אותו פנימה? כן, סיס בחזקת n כפול 60n. לא, ה-r בחזקת n, אבל הרדיוס יוצא 1, ראית? הרדיוס בשניהם יצא 1, אז אין לי מה לעשות חזקה. אני רק מכניס אותה לזווית, בסדר? אז לא הבנתי מתי מכפילים את תמיד, r סיס 60 בחזקת n זה r בחזקת n סיס 60n, אבל הרדיוס פה הוא 1. חשבתי זה על הסיס. אוקיי. סיס של מינוס 60n, בסדר? כן. עכשיו תראו מה יוצא לנו מהדבר הזה. יוצא לנו בעצם, תסתכלו, קוסינוס של 60n ועוד i סינוס של 60n ועוד קוסינוס של מינוס 60n ועוד i סינוס של מינוס 60n. מסכימים עד לכאן? כן, אתם איתי? כן, כן. יופי. בסינוס אני יודע שאת המינוס אני יכול לקחת החוצה, נכון? כי מינוס סינוס של אלפא זה סינוס של מינוס אלפא. כן. ואז אם אני עושה את זה, כולם מבינים שזה וזה נופלים? וקוסינוס אלפא שווה קוסינוס מינוס אלפא, וזה גם נופל. יפה מאוד. וקוסינוס של מינוס אלפא זה בדיוק כמו קוס אלפא. בקוס אני יכול להעיף את המינוס. אז פה אני יכול להעיף את המינוס. אז מה יוצא לי? פעמיים קוסינוס של 60n, נכון? כן. נכון? ומה זה קוסינוס? ממשי. אין חלק i, נכון? כן. בסדר, מובן הרעיון? כן. תתחילו לתרגל, אני אומר לכם, אני ממש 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 אומר... תגיד, רק בבית, רק פשוט עושים בה n חלקי 6 כאילו, וככה מציבים את זה? רק בבית, רק כאילו שנייה, מציבים בה n כאילו n חלקי 6? תראה, תחשוב, תתחיל להפעיל את הראש, שאם n מתחלק ב-6, אז מה זה אומר ש-60? הוא תמיד יהיה מה? הוא תמיד יהיה 360, נכון? מה? הוא תמיד ה-60 יהיה 360. אם תכפיל אותו במספר שמתחלק ב-6, למשל, 60 כפול 6, מה זה? 360, נכון? נכון. אם תכפיל אותו ב-12, 60 כפול 12 זה 720, אוקיי? שזה גם כמו 360, נכון? אז הוא תמיד יתחלק ב-360. אז זה תמיד יהיה ציס של מה? זה תמיד יהיה קוסינוס של 360, וקוסינוס של 360 זה 1. כן, תמיד יוכל להפוך את זה ל-360? כן, אם זה מתחלק ל-6, אז אתה יכול להכפיל אותה 60 כפול 6, ויצא לך 360. טוב, אני חייב לסיים, תעשו את התרגילים, חבר'ה. תודה. בסדר? יאללה, שבת שלום, תפתרו. ביי, ניר, אני תודה. מחכה לפתרונות שלכם. תפתרו. ביי.